מה קורה אנשים? כאן ניתן גיימר חיון, והם אנחנו. חבר'ה, קבלו איזה אתגר מטורף, יצא, איזה עדכון. חבר'ה, קבלו את העדכון החדש. פאקינג, קבלו. אני כבר בשש ניצחונות עם כמה הפסדים, אבל לא נורא, והיום אנחנו הולכים לשחק בזה. חבר'ה, מי שעדיין לא רשום להרוקס, תירשמו להרוקס, תנו סאב ולייק, זה מאוד מאוד עוזר. באמת, תחממו לי את הלב, חבר'ה, היום עשו עליי חרם, בבקשה, תנו לי להתאושש מזה, חבר'ה. תעזרו לי, תהיו גברים, תהיו אחים בדם. אני פשוט עם מצב רוח, כי העדכון הזה יצא, וזה כל כך כיף, וזה בחינם. וואו. חבר'ה, עם אושרי אני לא הולך לשחק יותר, כי הוא זה שעשה לי את החרם, אז אתם יודעים. אז למה שאני אשחק עם מישהו שעושה חרם על בן אדם, שזה אני, זה יותר גרוע. טוב, יאללה, אופק. קדימה ג'יינט, קדימה בבקשה, לא. אוי, לא. ובום, לא ראיתי את הג'יינט. אבל זה 1-0 לנו, 1-0 ליהודים, חבר'ה. למרות שמי שהייתי הוא לא יהודי, אבל בסדר. יאללה, בואו נשים את הפרנס. שים את המיניון. אחי, שים מיניון. אחי, ססה. אוקיי, הוא שם מיניון עוד, אחלה, בזמן, אחלה. לא! מה, איך הוא הגיע? וואו, well played. Good luck. Okay, יפה מאוד, חבר'ה. בואו נשלח כאן ג'יינט, כי ג'יינט, חבר'ה, אני ממליץ לכולם על אוג ועל אוג ריידר לשחק בעדכון הזה. והדבר שבאמת הכי טוב זה אוג ריידר וגם אקסבו זה הגנה מצוינת. אני שיחקתי מול אוג ריידר והיל. ופשוט קראו לנו תחת, חבר'ה. לא הצלחנו לעשות להם פאקינג נקודה אחת, אז אני נותן עצה, כאילו. חבר'ה, אני גם רציתי לעשות ספיישל 7 מנויים, ממש טוב, יפה מאוד. ותודה רבה לכולם על כל המנויים, מאוד מאוד מעריך את זה. מה? לא ראיתי את הבומבר. שמתי עליו זאפ. גוד לק, אחי, יפה מאוד. יפה מאוד, חבר'ה. הם משחקים ממש ממש יפה, ואני יודע לפרגן, בוא נגיד ככה. אוקיי, זה לא נראה לי טוב. חבר'ה. והפסדנו. וואי, זה כל כך עצוב. אומייגאד, היה לו מיניון, זה יפה. סליחה על הכילול, חבר'ה. חבר'ה, אני רוצה להגיע לזה, 5 זה, אבל גם אם מפסידים, אז זה בחינם. יש פה גם את... ויש פה גם את זה, וזה בפאקינג חינם, אז קטלני, אתם יודעים? הייתם יודעים? בואו נעשה קוויק מאץ'. אני עוד לא יודע מה זה הטאוץ' דאון הזה, כאילו. וגם שינו לזה את הצורה. אני יכול לעשות כמה שבא לי. אני עדיין, זה לא יארס לי או משהו. והוג ריידר. כל החיים שלי רציתי את ההוג ריידר הזה, באתגר הזה. אוף, אוקיי. חבר שלי נותן להם זאפ ולוקח לוג. בחירה נראה לי לא טובה, את האמת, אבל... אוקיי, בלון, הוא לקח בלון, יפה מאוד. מינינורד על הוג ריידר, על פרינס, יפה מאוד. מה שר אמר בסוף? לא הבנתי מה הוא רוצה. טוב, בוא נשלח כאן אוג ריידר, נקווה שאין להם איזה בניין לעצור כמו פורנס. אם אין להם, המשחק הזה שלי, שלנו. לא היה להם, אבל היה להם פרינס וזה, שזה ממש קשה לעצירה. אוקיי, יפה מאוד. בוא נשלח כאן מוסקי. יפק, הייתי אמור לשים את הפיירבול פה, אבל יופי, הוא שם לוג. נראה לי טוב. יפה מאוד, חבר'ה, יפה מאוד. הוא מתקדם ממש ממש יפה.
ובואו נשים פה אייס גולם. ועכשיו אני הולך לשלוח כאן הוג ריידר. אני מקווה שאין לו איזה פרינס בסייקל, כי אם יש לו אז באמת אני אבוד. דארט גובלין... לא! יו, וואי, חבר'ה, זה מה שמעצבן, זה מה שמעצבן במשחק הזה. והוא פרש, נו באמת, אחי. מה, אתה מזיין. חבר'ה, אני אחזור אליכם עוד מעט. חברים, חזרנו אליכם. וואו, מה זה החרא הזה, חבר'ה? העדכון הזה הרס את כל הקלאש, אני חושב, כאילו... טאג'דאון סבבה, זה היה אחלה, אבל כל הזמן שנכנסים לחנות מקבלים דברים בחינם. יש גם הנחות, אבל אין הנחות ללג'נדרים, אז זה מה שבעיה. בואו ניקח כאן לבה, כן לבה, אלקטרו על הבלון שנתתי לו. ואוק ריידר, יש, ויש לי גם פויזן. יש, אני לא חושב שהם יכולים עלינו. ואו, למברג'ק! למברג'ק, אוקיי, חבר'ה. אוקיי, למברג'ק. ביאו לי, למברג'ק. וואו, מטורף. מה זה מטורף? זה לא מטורף, זה סביר. כאילו... למברג'ק על זה, זה ממש ממש טוב. לא יודע למה הם הביאו לי איזה, מה הם אידיוטים. טוב, בואו נשלח כאן לבאונד, כי לבאונד זה יצור חזק מאוד, ולא בקלות אפשר לעצור אותו, והאם האוגריידר יגיע? לא. אוקיי, צריכים להרוג את הדארט גובלין הזה. שי משהו! יו, זה אידיוט! וואי. כי אתם רואים שאתם ממישהו בקבוצה, ועוד שנייה בא לכם להרביץ לו שהוא לא עושה משהו טוב. וואי, זה מחרפן אותי. לא, אין לנו. זהו, הלך עלינו. לא, נו. אני צריך לפחות שתי קראונים, אבל. וואי, איזה מעצבנים הם. טוב, ועוד הם צוחקים עלינו, זה ממש לא נעים. חבר'ה, אם מישהו עושה עליכם חרם, פשוט לא יודע מה תעשו. אני יודע, זה כואב, גם אני עובר את זה, חבר'ה. אוקיי, לא, פאק. אני לא יודע אם עשיתי פויזן טוב. וואו, איזה פויזן, מילה. אוקיי, סימוגריידר. לא, אל תשים. סליחה, חשבתי שזה... מצטער שפקפקתי בך. הלמברג'ק יכול להגיע, אבל הם שמו בדיוק את הנייטוויץ', אז הוא לא הגיע. לכן הוא לא הגיע. ו... אוק ריידר מגיע! אם לא היה את הרייג' הוא לא היה מגיע, חבר'ה. הוא פאקינג לא היה מגיע. אוקיי, בואו נשלח כאן את הלבונד. אני חושב שיש להם אינפרנו, אז אני אשים עם זה גם. אלקטרו, כן. שים רוקט, אחי. רוקט. אתה יודע מה זה רוקט? רוקט. אוי. חבר'ה, זה לא ממש נראה טוב. הם די בהרבה עלינו, חבר'ה. בואו נשלח כאן פויזן. וואי, איזה פויזן טוב. חבר'ה, תאמרו שלא. מילה, חבר'ה, איזה פויזן טוב. אוי לא. טוב, זה הזמן להגן, אחי. להגן, לא, אתה יודע? להגן, אם אתה חכם, אז תגן. אוקיי, אחלה אלקטרוסם. אני חושב שהוא שם בזמן, ואני חושב שהבן אדם שאיתי הוא שחקן טוב, אבל לא נורא 2-1 להם. וואו, זה מבאס אפילו. אם אני מגיע לזה כאילו...
דקה. שנייה, חבר'ה, אני לא ממש מבין את זה. גם הניוז רואה להשתנה, what the hell? למה זה קורה? אוקיי, אוקיי. אם אני... 4 אפיקים חינם, אם אני עושה קראונים ויש רק 6 ימים לזה? מה, יש רק 6 ימים לזה? אוף! טוב, אני חייב עכשיו 2 קראונים. נו, מישהו? יוב. בוא ניקח פה אינפרנו. יותר חזק, יותר טוב. מיני פקה. לא ספק. נראה לי אלקטרו, כן. ואייס, כן. לא יצא לנו שנינו אוגריידר, מבאס. Thank you, man. חבר'ה, הם הביאו לנו אוגריידר. אוקיי. הם הביאו לנו אוגריידר. לא חשבתי ככה. אני כזה בבאסה. של איזה באסה, אף אחד לא הביא לנו אוגריידר וזה. אוקיי, ו... האם זה לא? לא. אייס גולם כאן. אייס פירט פה. אחלה בומבר, יפה. חיקסים, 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 אחי. אחי, חיקסים ממש יעזרו פה, באמת. אוג ריידר, לא נראה לי שצריך. אוקיי, צריך. צריך ב-100% צריך, חבר'ה. האם הבומבר יגיע? אין לי מושג. אין לי מושג, חבר'ה. באמת שאין לי. והבומבר פאקינג מגיע. יש! אני חייב עוד טאצ'דאון אחד. ואני מקבל את החמישה ג'יימס שהבטיחו לי פה. לא, אוו מן. אוקיי. לא. אחי, משהו. לא, נעל. אם משך הקומה הזאת מוצאת את זר על לבדוי, מניאק. טוב, אני שולח פה גריידר, בוא נראה. תתעלמו מזה. בבקשה מכם. אומייגאד, נו. או פאק. כמה זמן אנחנו כבר בסרטון? או, 13 דקות. קפוץ, קפוץ, קפוץ! יש! קפץ בזמן, חבר'ה. אני הולך לשים כאן אוגריידר, יש לי עכשיו, לא יודע למה, כי אני רואה את המוסקיטיר ואת זה, אז אני אומר, יאללה, בוא נזרום, נראה לי שאנחנו כן נצליח לנצח אותם, וכן נצליח לעשות את הטאצ'דאון הזה, והאוגריידר, חבר'ה, עושה את הטאצ'דאון הזה, ויש לנו עוד משחק אחרון מולם. אז בואו נגמור אותו מהר. אפילו יוותר אם צריך. זה די משעמם אותי. כאילו, הטאצ'דאון עצמו לא משעמם אותי. פשוט אני מת כבר לפתוח את ה... כאילו, שמביאים את החמש ג'יימס, חבר'ה. באמת שאני אוהב את זה. מה אם האוגריידר יגיע? וואו! וואו! איזה אוגריידר יווה! חבר'ה, כאן אנחנו נס... לא, חכו. אני לא רוצה לבאס אתכם, אז... שנייה. קודם כל שתראו את זה. מקבלים גם טבע. חמישה ג'יימס. חבר'ה, אני מזכיר, אם אתם עדיין לא רשמים להרוקס, תירשמו, זה הזמן. ויאללה ביי.